עכשיו, פיתוח שיחה. אוקיי, מפתחים שיחה עם מישהו. הוא שואל אותך מה שלומך. לדוגמה, מה עדיף לך להגיד לו, שלומי מצוין תודה, או להגיד לו, אל תשאל איזה יום רע היה לים. באופן כללי יותר, אני אשאל את זה בצורה הגנרית יותר, כשמישהו מתעניין, כשמישהו שואל אותך איזה שאלה, האם עדיף לתת לו את התשובה שאומרת טוב לי, או את התשובה שאומרת רע לי, או את התשובה שאומרת גם טוב וגם רע לי, מה עדיף? איזה תשובה עדיף לתת? מה אתה אומר? קודם כל שואלים, מה רוצים? בהנחה שאתה רוצה, נכון? בהנחה שאתה רוצה שהוא יאהב אותך. בהנחה שאתה רוצה שהוא יאהב אותך, אוקיי. כן? וגם יש לזה איזה השפעה. בהנחה שאתה רוצה שהוא יאהב אותך, ושיהיה לו טוב איתך, ושהוא יתאהב בך, בלה בלה בלה, מה איזה תשובה צריך לתת? את התשובה הפוזיטיבית, החיובית, או את התשובה הנגטיבית השלילית? או תשובה באמצע. מה, אני מכיר אותו מספיק זמן? או תשובה שאומרת לו שלומי כמו שלומך. נגיד, אתה יודע מה שלמה? תגיד ששלומך כמו. בדיוק, מה בדיוק? הוא רוצה להתאבד, הוא שואל אותך מה שלומך, אתה אומר לו, בדיוק ניסיתי להתאבד הבוקר. וואלה, הוא יאהב אותך יותר? כן. כן? מחויב? רגע, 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 לגבי כל סיטואציה. כן, באופן כללי, שואל באופן כללי. אבל אני מרגיש עם עצמו יותר טוב באותו רגע. מחויב? הוא שונא את עצמו, והוא שואל אותך מה שלומך כדי לקבל עידוד, ואתה אומר לו ששלומך כמו שלמה בבוקר, והוא עוד יותר ישנא את עצמו, עכשיו ישנא אותך. לא ידבר איתך יותר לעולם, כי בא לקבל נחמה, שאתה תגיד לו ששלומך טוב, עכשיו הוא מתאבל איתך ביחד. וגם אני שאלתי מה התשובה. אני אגיד לך מה התשובה לדעתי. מה התשובה, כן. לדעתי התשובה כמו רוב התשובות שלדעתי הכי קרוב. כמו רוב התשובות, מה? פשטני מדי, כמו רוב התשובות. כן, כן. מה שאומר לדעתי בכל מקרה, אני שומע, כאילו, זה צריך להיות איזה משהו שהוא תמהיל של כמה... הוא אומר מצידך ומצידנו. לדעתי, בוא נגיד לדעתי והכל יסתדר. לא, אבל מה אתה רוצה שנגיד לך? לא לדע... מה יספק אותך? תגיד את האמת, תגיד את התשובה המדויקת שלא יהיה אפשר להפריך אותה, זה הכל, כל השאר קשקושים. שלא יכולה להפריך אותה? כן, שתהיה אמת, שתהיה הגיונית. אז אני אומר לך, התשובה שהיא הגיונית לדעתי, לדעתי, לפחות מה שאני יודע, לא יודע. עכשיו, שמשחקים. זה לא עוזר, עכשיו הוא יגיד, תגיד ככה, תבדוק איך הוא מגיב, תגיד, טוב, טוב, זו התשובה שלך, סבבה, אתה צודק, הלאה, נקסט, הלאה. רגע, מה, יש לך תשובה אחרת? ברור. אז תגיד את התשובה אחרת. חכה. אה, מה? אני אעשה נחש. מה אתה אומר? אותה תשובה תהיה, מה אתה אומר? אני לא יותר מסודר. מה האמת אני שואל? לא נכון, הפוכציה. האמת, שלא משנה מה אני אגיד לו. תמיד יחיס, אבל לא, אני לא שואל, זה לא, זה לא נכון. לא, בכל מקרה. התשובה הגנרית אומרת שכשמישהו קודם כל שואל אותך מה שלומך, תמיד תעדיף לתת את התשובה החיובית. אם אתה יכול להגיד לו עלי רע, עלי טוב, תעדיף להגיד עלי טוב. למה? הנחת היסוד אומרת כזה דבר, אנשים רוצים להרגיש טוב, והם יעדיפו להימצא באווירה חיובית יותר מאשר באווירה שלילית. ולכן אנשים שרוצים להרגיש טוב, יעדיפו להיות עם מישהו שטוב לו מאשר עם מישהו שרע לו. אתה תעדיף ללכת לבית משתה מאשר לבית חולים, ואתה תעדיף לשבת עם אנשים מצליחים מאשר עם אנשים נכשלים. זה בדיפולט. בדיפולט שואלים אותך, הצלחת בעבודה? תגיד כן. אם יש אפשרות שהצלחת או לא, תגיד כן. אני לא מדבר עכשיו אם לשקר או לא, אני מדבר מההיבט של מה יעשה יותר טוב לצד השני. מאיזה שיחה יהיה לו יותר טוב? מהשיחה שאמרת לו טוב לי או מהשיחה שאמרת לו רע לי? אז אני אומר, חושב שאני שאתה אומר לו טוב להם, רע להם. תן להמשיך את המשפט. אז הדיפולט, התשובה הגנרית אומרת, אם אתה צריך להמר, תן את התשובה החיובית. למה? כי אנשים בברירת מחדל יעדיפו לשמוע שטוב לך, כי ככה הם מזדהים עם הטוב שלך, ואז טוב לך, טוב גם להם, אתה אומר למישהו, אני טוב, הוא חווה את הטוב הזה. אבל אם תגיד לו, אני רע, כשהוא מנסה להבין אותך, הוא צריך לדמיין שהרע לו, ואז הוא מרגיש רע, אוקיי? זה אחד. יחד עם זאת, יש מקרים פרטיים, שבמקרים הפרטיים, באופן ספציפי, אתה יודע שהבן אדם השני רוצה לדעת שרע לך. או שאתה חושב שהוא, נגיד לדוגמה, יעדיף לדעת שרע לך. למה שתחשוב שמישהו רוצה לחשוב שרע לך? זו שאלה אחרת, אבל יש מצבים כאלה. לפעמים אפילו מישהו שואל אותך שאלה, יש נגיד, מה שלומך היום? יש נגיד, נגיד לדוגמה, נגיד מישהו בכלא, תגיד לי, אותך כבר שחררו? תגיד לו, לא, עוד לא שחררו אותי. למה? כי הוא רוצה, כי גם אותו לא שחררו. אם תגיד לו, שחררו אותי, תגיד לו שטוב לך, הוא נהיה לו רע. לדוגמה. בסדר? לכן התשובה הרבה גנרי, התשובה הכללי אומרת, תן תשובה חיובית. תן תשובה חיובית, לפתור את העניין. התשובה הפרטית יותר אומרת שזה הכל פר הבן אדם, לפי הסיטואציה הספציפית. ולכן, אם יש לך מידע ספציפי שאתה חושב שהבן אדם השני ירגיש יותר טוב כאשר אתה תגיד לו שרע לך 80%,
אז תגיד לו רע לי 80%, זה טוב לי 20%. אם אתה חושב שהוא רוצה שתגיד לו שרע לך 90%, תגיד לו רע לי 90%. אם אתה חושב שהוא רוצה שתגיד לו רע לי 10%, תגיד רע לי 10%. אבל אם אתה לא יודע, תעדיף לתת את התשובה החיובית, כי בדיפולט אנשים מעדיפים יוצא בחברת אנשים שטוב להם. למה? כי כשאתה אומר לו טוב לי, הוא מדמיין את זה על עצמו, ואתה אומר לו רע לי, הוא מדמיין את זה על עצמו, ואז נהיה לו יותר טוב משיחות טובות. לך יותר כיף לראות בטלוויזיה תוכנית שמספרת על כמה משהו טוב, מאשר על משהו רע, בדיפולט.